גל, קודם כל, עד כמה אתה מודאג מהבדיקה שעשית, התשובות בשבועיים שלושה? לא יודע, עד שאין תשובות, אין תשובות. לא חושב שיש לי ממה לחשוש. גל, אתם מגיעים בסיטואציה לא פשוטה, שלושה שחקנים, כל מה שקרה, אני חושב שזה ישפיע. בלי שלושה שחקנים? כן, צירבס, ווימס. ומי? בדוגי. למה את מזלזלת בדוגי? איתי סגל, נכון. קולטון ישחק. לא משנה, הצטמקתם. ברור, הצטמקנו. כמו במשחק האחרון ובמשחקים קודמים ששחקנים היו פצועים, שיש לך סגל יותר קצר, אז שחקנים צריכים לתת אקסטרות, ולפעמים שיש סגל קצר זה גם טוב, שחקנים משחקים עם ביטחון יותר, יודעים שיש להם דקות ואנחנו צריכים לבוא ולעשות הכל בשביל לנצח במקום סופר סופר קשה וקבוצה סופר מאומנת שעשתה לכם בית ספר פה ששיחקה מצוין במשחק הראשון פה ואנחנו רוצים לעשות את זה. גל, בכל זאת, איך התחושה בקבוצה? אתה יודע, סיפרנו פה המאמן של בזמן אספת וידאו נכנסים, בודקים, מוצאים שלושה שחקנים, שניים מהם זה לוקח להם שעות, לא חוזרים לאימון, אחר כך סוני לא הגיע לאימון, לא הגיע למשחק, שומעים שהוא נחתך, הוא כבר לא נמצא פה בארץ, איך זה משפיע עליכם? מה אתה אומר על כל הדבר הזה? אתה שחקן גם שמזוהה עם המועדון, אתה הרבה שנים פה, וראית כבר דברים בכדורסל. Show must go on. עוד פעם, יש דברים שקורים במהלך עונה שאתה לא ערוך וצפוי להם, אם זה פציעות, אם זה דברים כאלה, אם זה אלף ואחד דברים, ואנחנו מקצוענים, מתרכזים במי שיש, ובערך נצח משחקים. זה היה לדעתך גם וויקאט כול לשחקנים אחרים? אני לא יודע, עוד פעם, יש דברים שאסור לעשות בשום ספורט שהוא ובשום רמה שהיא, בטח לא איפה שאנחנו נמצאים במועדון כזה ובלבל כזה. ואם מישהו עושה את זה, זה חמור מאוד. כן, אבל מקצועית, איך זה ישפיע על הקבוצה? בסך הכל שחקן מרכזי פה. כן. כן. סוני היה מתחילת העונה שחקן מרכזי. יש לנו הרבה שחקנים. אני חושב שיש גם הרבה שחקנים על העמדה הזאת ספציפית שיכולים למלא את החסר. ואני בטוח שהם יעשו את זה. הוא הספיק להיפרד מכם, לומר משהו, להתנצל? לא ראינו אותו מאז האימון והבדיקה.